ילד שבוכה ולא עוזב. אני עכשיו קורא לך מהלב, רוצה לומר כמה מילים, עכשיו זה רק מתאים להזכיר לך שתמיד הייתי בשבילך. עכשיו כורך לתת ימיני ו... כי אני בחור כזה לא יוצא מזה, את יודעת. שום בן אדם בעולם לא יפריד בינינו, ככה איתך זה מושלם. אין שום חיבור בעולם כמו שיש בינינו, ככה איתך